בשבוע שעבר התחלנו קצת לראות את המעשה הראשון מהמעשה מעבדת בת מלך, והזכרנו שהבת מלך הייתה אהובה חשובה אצל המלך מאוד, ויום אחד התוועד איתה המלך באיזה יום ונזרק מפיו הדיבור שלא טוב ייקח אותך, וכך קרה. הבת מלך נעלמה והלא טוב לקח אותה. הזכרנו למעשה שהפנימיות, העומק של הדבר, זה למעשה בריאת העולם. בריאת העולם, קצת דיברנו על הנקודה הזאת, שבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא הכין את המציאות של הרע כמציאות אפשרית. הוא הכין שיהיה בעולם בעצם דרך שנצטרך לרדת, נצטרך להתמודד עם מציאות הרע. והאדם הראשון, היה לו שתי דרכים לתקן את זה. וכשאדם הראשון נברא, היה לו עבודה, לתקן את הרע, את מציאות הרע. ואז דרך אחת הייתה, לכאורה, הדרך, מה שנראה בעינינו, הקלה, הוא היה נמנע מלאכול מעץ הדעת טוב ורע, בכניסת שבת, שבת בראשית, השבת הראשונה של בריאת העולם, למעשה היה כבר תיקון העולם. אנחנו היינו כבר 5,784 שנים, כבר היינו כבר בגאולה. אבל לאדם הראשון היה גם אפשרות לבחור בדרך הקשה. והוא, זה נושא שלם בפני עצמו, מה זה הדרך הראשונה ומה זה הדרך השנייה, והוא בחר בדרך השנייה. האדם הראשון למעשה בחר בדרך השנייה, ועכשיו אנחנו בתוך המסלול הזה, אנחנו כבר נמצאים בתוך המהלך הזה. למעשה, כדי שיהיה לו אפשרות לבחור ברע, בהכרח שהקדוש ברוך הוא כבר הכין את המציאות הזאת. זאת אומרת, אם לא היה הכנה למציאות הרע בבריאה, לאדם הראשון גם לא הייתה את האפשרות לבחור ברע. וזה נרמז בתורה, זה נרמז בעץ הדעת טוב ורע. התורה כבר קוראת לעץ הדעת, הוא קוראת לו טוב ורע. זאת אומרת, כבר יש בה איזה עניין של הרע. כיצד בעצם, או מה אנחנו יודעים, מתי הקדוש ברוך הוא הכין את מציאות הרע? מה ידוע לנו על ההכנה של הקדוש ברוך הוא למציאות הזאת? בוודאי שהדברים האלה, אף אדם לא יכול לדעת את זה מעצמו. לא יכול לדעת את זה, זה לא חוכמה אנושית לדעת כאלה דברים, כי זה דברים שנסתרים מאוד ונעלמים מאוד. אבל הקדוש ברוך הוא, מצד אהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, הוא גילה לנו. וזה דרכי הנבואה, רוח הקודש והקבלה. דרכי הנבואה, רוח קודש וקבלה, זה לגלות לעם ישראל דברים נסתרים, שלא אי אפשר לדעת את זה במוח אנושי או בידיעה אנושית. הקדוש ברוך הוא מגלה לנו, זה נקרא את המעשה מרכבה, מעשה בראשית, מה נעשה מאחורי הפרגוד. הקדוש ברוך הוא מאהבתו אלינו, הוא גילה לנו את הדברים האלה. הוא נתן לנו רשות לדעת את הדברים האלה. ורבנו ארי, אחד הנושאים שהוא פתח לנו, גילה לנו, זה היה את הסדר של יצירת מציאות הרע בבריאה. ולמעשה, זה התחיל עוד לפני בריאת העולם, ההכנה לזה. וקצת נדייק בדברים האלה. התורה מתחילה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והזכרנו, כמדומני שבוע שעבר דיברנו על זה, שרבנו ארי כותב בספר ליקוטי תורה על החומש. הוא מיד כותב את זה בהתחלה. הוא שואל שם את השאלה, למה התורה התחילה בבית ולא באלף? ואז הוא אומר, כי התורה לא מתחילה מתחילת סיפור הבריאה והצלת העולמות. אלא באמת היא מתחילה משלב מסוים. וזה שהתחילה בבית זה לרמז לנו שיש תורה שמתחילה באלף, והתורה שמתחילה באלף היא מספרת לנו מה היה לפני כ"ה באלול. כי היום הראשון של בריאת העולם, לפי שיטת רבי אליעזר, שאנחנו נוהגים כמותה, זה היה היום הראשון. והיום אלוקים, יהי אור ויהי אור, זה כ"ה באלול. אז צריך לדעת, זה לא מתחיל מכ"ה באלול. התורה מתחילה לגלות לנו מכ"ה באלול. אבל הבריאה התחילה לפני כ"ה באלול. עכשיו, יש בזה כמובן אין סוף סודות ועומק בתוך עומק בדבר הזה. רק לעניין שלנו, זה התורה שמתחילה באלף. זה תורה, מה שרבנו כותב בשם הזוהר, תודה, התורה שעתידה להתגליה, אנחנו נגלה אותה, אנחנו נלמד אותה, אנחנו נדע אותה, וכל מה שאנחנו עושים זה לזכות,
להכין את עצמנו לקבל את התורה הזאת. אבל כבר התחילה התגלות של התורה הזאת של א', ואת יש דרכים שאנחנו כן יודעים את התורה של א'. רבנו אריה הקדוש אומר שאיך כתוב בעשרה מאמרות נברא העולם, ויום אלוקים יאור ויאור, ירקיע וירקיע, זה המאמרות שעשרה מאמרות נברא העולם. כנגד העשרה מאמרות, מה יש לנו כנגד העשרה מאמרות? אני אסביר את השאלה, אתם אומרים דברים נכונים, אבל לא זה הייתה כבר. כנגד העשר מאמרות יש עשר דיברות, שימו לב, גם המתן תורה זה בעשר דיברות. מה ההבדל בין מאמר לדיבור? ולמה זה, למה חילקו את זה לקרוא לזה מאמר ולקרוא לזה דיבור? שדיבור הוא קשה. מאמר, אמירה זה בנחת, ברכות, ודיבור זה קשה. להשיג את התורה של א', שמי מתן תורה בעצם נפתח לעולם הדרך להשיג את התורה של א', כמובן בשלבים, בהדרגתיות, בגבולות, יש לזה הרבה כללים לגילוי של התורה של א', אבל במתן תורה התחילה ההתגלות של התורה של א'. לכן איך מתחיל מתן תורה? מה המילה הראשונה בעשרת הדיברות? אנוכי השם אלוקיך, מה האות? א', זה התורה של א', התחילה להתגלות בעשרת הדיברות. אבל זה אנחנו רואים, פה צריך כבר איזה, פה כבר צריך להסכים להנהגה של קושי. לגלות את התורה של א', עכשיו, עד שיבוא משיח צדקנו, ודאי שצריך לעבור את כל ההתמודדויות שאנחנו מתמודדים. לכן הסרט, זה נקרא עשרת הדיברות, וזה נקרא עשר המאמרות. זה שתי דרגות. על כל פנים, רבנו ארי כותב, שלמעשה, יש התחלה לפני כ"ה באלול, שבוע לפני זה. עכשיו בואו נדייק קצת בתאריכים, אם נספיק נגיד את הנפקמינה של זה, כי יש לזה נפקמינה גדולה. כ"ה באלול זה יוצא יום ראשון בשבוע, כי הרי הקדוש ברוך הוא התחיל לברוא מיום ראשון, יום שני, יום שלישי, אז זה יום ראשון בשבוע. שבת לפני כ"ה באלול, מה התאריך שלו? כ"ד באלול. השבת שלפני כ"ד באלול, זאת אומרת, זה שתי שבתות לפני תחילת בריאת העולם. י"ז באלול. יוצא שזה י"ז באלול. אומר רבנו ארי, מי"ז באלול עד כ"ד באלול של בריאת העולם, היה מהלך בבריאה שנקרא סוד שבירת הכלים. ודאי, זה מוזכר הרבה מאוד בזוהר, בכתבי רבנו ארי, בכל ספרי החסידות, זה מובא המושג הזה שנקרא שבירת הכלים. רבנו ארי מאוד מעריך בזה, זה אחד ה... פרקים הכי ארוכים בספר הגדול שלו עץ חיים, זה כל סדר השבירה. בכללות, באופן כללי, מה זה נקרא שבירת הכלים? למעשה להכין את מציאות הרע בבריאה. זאת אומרת, השלב הראשון של הכנת הרע בבריאה שאנחנו יודעים, למרות שיש קצת אולי תוספות לזה, אבל בפשטות, בכללות, הכנת הרע בבריאה זה היה בסוד שבירת הכלים, זאת אומרת זה מי"ז באלול עד כ"ד באלול. הכלים התחילו להישבר בי"ז באלול. כמה שאנחנו אומרים שבירת הכלים, זה אנחנו, נבין שהכל אנחנו מדברים על מושגים רוחניים, שזה שמות כמו משל להגדיר את זה. אבל מה שזה עשה, זה הכין בעצם את הבריאה למציאות הרע. בבריאת העולם, מה שדיברנו שבוע שעבר, יהי אור ויהי אור, זה עוד הסתרה. הרקיע שמבדיל בין מים עליונים למים תחתונים, זה עוד הסתרה. וכל הבריאה עד יום שישי זה הכנות של ההסתרות בעצם. שאדם הראשון בסופו של דבר נברא לתוך העולם הזה, לתוך המציאות הזאת, וצריך לתקן אותה. וכמו שאמרנו קודם, היה יכול לתקן אותה בדרך א', יכול לתקן אותה בדרך ב'. הוא בחר בדרך ב'. יש שאלה גם אם זה בחירה או כפייה, כי יש הרבה ספרים שאומרים שבעצם זה היה מוכרח להיות החטא של אדם הראשון, היה הכרח המציאות. ובין היתר רבנו ארי כותב את זה בספר ליקוטי תורה, מיד בתחילת הפירוש שלו, אומר אדם הראשון היה חייב לאכול מעץ הדעת טוב ורע, היה חייב לחטוא. והוא כותב, ונורא עלילה על בני אדם הדבר הזה, ולמעשה מאז ועד שיבוא משיח צדקנו, מקווה שזה עד סוף השיעור, זה בעזרת השם, אין עד הרבה זמן. אולי לפני גם. מה? אולי אפילו לפני, כן. לא. אבל אני, סתם אמרתי, אולי כדאי לגמור. אבל אני מסתפק. לא, יותר טוב שהוא יבוא. אם הוא יבוא זה יותר טוב. גם אני אקבל אותו בסוף השיעור, אין בעיה. אני אקבל אותו. לפני, אני אסבר. לפני,
זה היה בערך לפני 30-32 שנה, הרב ברלנד מסר פה שיעור בחולון. אתם יודעים איפה הוא מסר את זה? איפה השיעור הזה היה? בדבורה נביאה, פה, ברחוב דבורה נביאה פה. יש שם, נכון, יש שם מרכז מסחרי קטן? קומה שנייה, אני אומר לי שהיום יש שם מאפייה, אם אני לא טועה. פעם היה שם כולל. בהתחלה השיעור שלנו התחיל שמה. שמה. אז הרב, לפני 35 שנה, הרב מסר שם שיעור, והוא אמר ככה, חולון גימטריה 100, הגימטריה של המאה, וזה מרמז על 100 ספירות של עולם האצילות, ומשיח יבוא מחולון. אז לכן לא מופקע, לא מופקע שזה יהיה באמצע שיעור. לא, זה אני יכול להגיד לך בוודאות שלא. בזה יש לי רוח הקודש לדעת שזה ודאי לא, לא, לא. אבל כל פנים, אמר, זה יבוא מחולון. אז לכן אני אומר, זה יכול להיות שהוא באמצע שיעור, פתאום זה. קבל איזו הודעה, המשיח מגיע, ובעזרת השם, יהיה רצון שנזכה לזה. אז למעשה, מפה התחיל מהלך של תיקון. עכשיו, התיקון באופן כללי, העבודה שלנו לתקן את השבירה, את החטא, זה עושה כל עבודת השם שיש לכל אחד מאיתנו, כל מה שיש לזה, ויש בזה כמה יסודות כלליים בעבודה הזאת. עכשיו אני קצת ניכנס להתבונן ביסודות הכלליים של העבודה הזאת. אחת ההתחלות הראשונות שכתוב לנו בתורה על התיקון, כבר עבודת התיקון, זה למעשה במה שכתוב בפרשת בראשית, בקורבנות של קין ואבל. כידוע שקין ואבל הביאו קורבנות, אבל שהיה עובד אדמה, סליחה, אבל שהיה רועה צאן, הביא מהבעלי חיים, מהכבשים וכן הלאה, וקין שהיה עובד אדמה, הוא הביא את זה מהפירות. כל אחד הביא את זה מהמקום שבו הוא עשה. רש"י מביא, זה מדרש רבה, רש"י כותב שקין הביא מהפירות הגרועים. הוא לקח פירות גרועים והוא הביא אותם. רש"י אומר שלפי דעה מסוימת זה הפשטן. זה היה איזשהו סוג של צומח של פשטן, ואותו הוא הביא כקורבן, אבל הוא הקפיד להביא מהגרועים. עכשיו זה צריך להבין, למה באמת קין ואבל, מה היה הסיבה שהם התעוררו, והתורה מספרת לנו שהתעוררו בכלל להביא קורבנות? מה היה העניין להביא את הקורבנות? זה שאלה אחת. שאלה שנייה, קין, מה בדיוק, על מה בדיוק הוא חשש? מה הוא מביא את הפירות הגרועים? הרי מה היה? עכשיו, היה חוסר בשוק? היה יותר מדי ביקוש והיה חסר פירות והוא ירקן שצריך לשווק לשווקים? מה הסיבה של קין להביא מהפירות הגרועים? אז קודם כל צריך לדעת שבעיה בשוק לא הייתה של פירות. אתם יודעים למה לא? כי בכדור הארץ, בעולם הזה, היו שבעה אנשים. אדם וחווה, קין ואבל, זה ארבעה, ושלוש תאומות של קין ואבל שנולדו, יחד שבעה אנשים. אז על מי בדיוק קין חשש שהוא מביא מהפירות הגרועים? למי רצית לשאור בדיוק את הפירות הטובים? וזה. ואם אתה נביא, קין היה נביא, מאיפה אנחנו יודעים שקין היה נביא? בגלל שזה כתוב בתורה, ויאמר השם אל קין, למה נפלו פניך? אתה רואה, אנחנו רואים שקדוש ברוך הוא מדבר עם קין. לכן, בוודאי שכל המהלך הזה, בוודאי שיש בזה עומק בתוך עומק, וזה סודות. ובוודאי שזה לא כפשוטו שקין הביא מהפירות הגרועים, ובוודאי שזה לא, זאת הנקודה. כתוב, חז"ל אומרים, אמנם יש בזה כמה דעות, אבל זו הדעה העיקרית. מתי זה היה שקין והבל הביאו את הפירות? כמה זמן אחרי בריאת העולם? הם נולדו בגן עדן. אז כתוב שזה היה חצי שנה אחרי בריאת העולם. יש עוד דעות, אני אומר, יש בו איזה עוד דעות, יש אומרים שאפילו זה היה בחנוכה, וזה עוד לפני זה, אבל הדעה העיקרית בליל הסדר, למעשה, בפסח הראשון בבריאה. הפסח עוד לא היה יציאת מצרים, אבל כל התאריכים כבר, וההערה הרוחנית שלהם מוכנים כבר מלפני בריאת העולם. זה לא, המאורעות שקרו זה בגלל שהיה להם שורש שהם יקרו דווקא בזמנים האלה. זה שעם ישראל יצא בתת וב בניסן, אנחנו עושים ליל הסדר, זה לא שיהיו דלת קדושת ליל הסדר היא מתחילה מיציאת מצרים. קדושת ליל הסדר מתחילה מלפני בריאת העולם. רק היציאת מצרים גילתה לנו בעצם את קדושת היום. לכן, כמו שיש גמרא שאומרת, זה מאוד מעניין, שהגמרא ב...
אם עלות לזה בזבחים, כמדומני שזה בזבחים, אבל כתוב שמה, הגמרא שמה אומרת שהאדם הראשון כבר היה לו את חנוכה, את היום של חנוכה, כ"ה בכסלו, כבר היה לו יום של ישועה וגאולה כבר בכ"ה בכסלו הראשון בעולם. יש שם הסבר גם למה, הגמרא שמה מסבירה מה היה שם. על כל פנים, אדם הראשון ידע שליל ט' ו' בניסן זה יום שמסוגל לגאולה ותיקון העולם. הוא ידע את זה. והוא בא ואמר את זה לקין והבל. הוא אמר להם, תדעו לכם, לפני פסח הראשון, הוא אמר להם, תדעו לכם, הלילה הזה זה הלילה שמסוגל לתיקון העולם, תביאו קורבנות. והוא לימד אותם כוונות וייחודים ופעולות רוחניות, כל אחד לפי שורש נשמתו שיפעל בפעולה הזאת לתקן את העולם. ואז, לדעי שקין ואבל גם פעלו לפי מה שהוא אמר להם. הם גם רצו להביא את העולם לתיקון קין ואבל. אומר רבנו ארי, שהשורש של אבל זה נקרא חסדים, והשורש של קין זה נקרא גבורות. וכל אחד כיוון בקורבן שלו לפעול לפי שורש הנשמה שלו. שאבל כיוון לתקן בעניין של החסדים, וקין כיוון לכוון את זה בכוונת הגבורות. בוודאי שהדברים מאוד מאוד עמוקים, מאוד מאוד נסתרים, ואנחנו ודאי שלא יכולים לרדת עד סופם של הדברים. אבל קצת פירושים, קצת הבנות, מה כיוון אבל, ומה כיוון קין, אנחנו כן יודעים, כי לימדו אותנו, גילו לנו את הדברים האלה. כדי להבין את המהלך של קין ואבל, צריך להבין בעצם מה אנחנו יכולים להבין במושג שאבל היה שורשו מחסדים, וקין היה שורשו מגבורות. מה הכוונה? מה זה אומר לנו הלכה למעשה, המושג הזה? רבנו ארי כותב שיש כמה וכמה חילוקים בין נשמות שמשורש החסדים ובין נשמות שמשורש הגבורות. יש כמה חילוקים. אחד החילוקים המשמעותיים ביותר בין זה שיש עבודה שנקראת עבודת החסדים, ומישהו משורש החסדים יש לו עבודה בדרך הזאת. זה העבודה למעשה בדרך של גילוי הערת פני השם. זאת אומרת, מישהו משורש החסדים יש לו סייעתא דשמיא לעסוק בתורה, בתפילה, במצוות, במעשים טובים, משמיים מסייעים לו להיות בתוך המציאות הזאת. ולכן אחד הצדיקים הכי שורשיים של העבודה הזאת זה יעקב איש תם יושב אוהלים. שיעקב יושב באוהלה של תורה ומתקן את העולם מתוך הלימוד התורה שלו, מתוך המצוות שהוא עושה. בוודאי יש בזה עבודה גדולה, להיות שזה יהיה בקדושה, בכוונה לשם שמיים, לא בגאווה וכן הלאה. אבל זה נקרא עבודת החסדים. עבודת החסדים זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך גילוי. מתוך שהקדוש ברוך הוא יאיר פניו השם אליך ויחונקה ומאיר פנים, זה נקרא עבודת החסדים. לעומת זאת, עבודת הגבורות זה עבודה שבהסתרת פנים. זאת אומרת, יש בבריאה שורש מאוד מאוד עמוק, מאוד כללי, מאוד יסודי, לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך הסתרת פנים. מה זה אומר הסתרת פנים? צמצומים, ביזיונות, תאוות, שגעונות שעוברים על האדם, עד שאדם מרגיש בבחינה הזאת, כמו שאמר דוד המלך, אין גורשתי היום מלהסתפח בנחלת השם. ככל שאדם הוא יותר מהגבורות, יכול להיות שעברו עליו כל מיני הרגשות, חוויות, מציאות בבריאה, שירגיש הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותי, לא אוהב אותי וזורק אותי. הוא זורק אותי ממנו. זה השורש של הגבורות. השורש של הגבורות זה לתקן למעשה את המקומות של ההסתרה. ובאמת שניהם, גם הגבורות זה עבודה גדולה מאוד, וגם החסדים זה עבודה גדולה מאוד, אבל זה שתי מיני עבודות שהנשמות, בנשמות יש את שתי הבחינות האלה. באמת כל אדם כלול גם מחסדים וגם מגבורות. לכן יש זמנים, מצבים שאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא במציאות של חסדים, זאת אומרת מתוך גילוי, מתוך סייעתא דשמיא. לעומת זאת יש זמנים ומצבים שאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא מתוך מציאות של גבורות, הסתרת פנים וביזיונות, צמצומים וכן הלאה. אלה שתי שורשים של הבריאה. אבל וקין בקורבנות שלהם כיוונו לתקן את העולם, כל אחד לפי השורש שלו. זה הפירוש שאבל הביא מהפשטן, מהפירות הגרועים. זה לא הכוונה כפשוטו שהוא התקמצן על משהו, אלא הכוונה שהוא הביא מהפירות הגרועים הוא כוונה
הוא כיוון לרדת למקומות של ההסתרה הכי גדולה שיש בבריאה כדי לתקן את כל ההסתרות. את כל המציאות של העולם הוא רצה לתקן. מה הוא בעצם רצה? הוא קיבל על עצמו לקבל את כל הביזיונות, כל הצמצומים וכל ההסתרות שיהיו עד ביאת משיח צדקנו. ואילו היה עומד בניסיון הזה, היה מתקן את זה. זה היה תיקון מאוד גדול. אם הוא היה עושה בשלמות, היה מביא את הגאולה של העולם. לכן רבנו אורי אומר שהנשמות שהן משורש קין, קרא הלשון שלו, הרבה יותר גבוהות מהנשמות משורש הבל. כי העבודה שבהסתרה, לגלות את הקדוש ברוך הוא בהסתרה, רבנו אורי כותב את זה דברים מופלאים מאוד. הוא אומר, הרבה יותר גבוהות, זה עבודה יותר גבוהה מהנשמות של הגילוי, העבודה שבהסתרה. קין כיוון את כל הכוונות האלה. הוא רצה לרדת לכל ההסתרות, כל הצמצומים, עד שיבוא משיח צדקנו. לתקן את כל, את כל הבחינה הזאת. ואז, שהוא בא עם הכוונה הזאת, מה כתוב בתורה? ולא שעה אל קין ואל מנחתו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא קיבל את המנחה של קין. עכשיו, בוא נדייק. רגע, בפסוק, מה כתוב? ואל קין ואל מנחתו לא שעה. אם נשים לב, זה לא כתוב פה שהוא לא קיבל את המנחה של קין. כן כתוב, הוא לא קיבל את המנחה של קין, אבל כתוב פה עוד יותר מזה. לא רק את המנחה של קין הוא לא קיבל, אלא גם את קין הוא לא קיבל. למה? מכיוון שאם היה, אם הוא לא רק קיבל את המנחה של קין, היה צריך להיות כתוב, ואל מנחת קין לא שעה, לא קיבל את מנחת קין. אבל איך כתוב? ואל קין ואל מנחתו לא שעה. גם המילה ואל מחלקת את זה לשתי בחינות שהוא לא מקבל. הוא לא, את קין הוא לא מקבל ואת המנחה שלו הוא לא מקבל. עכשיו, מה זאת אומרת את קין ואת המנחה שלו הוא לא מקבל? מה זה אומר? הוא אומר, קודם כל, הפעולה של המנחה לא פעלה. הקדוש ברוך הוא לא הוריד אש משמיים, לא ירד, לא קיבל את המנחה שלו. אבל זה אל המנחה. מה זה ואל קין לא שעה? מה זה? הוא נתן לו הרגשות כאלה ואמר לו, קין, מי רוצה אותך בכלל? תראה איך אתה נראה ותראה מה אתה זה. מה עכשיו אתה בא לתקן את העולם? את עצמך עוד לא התחלת לתקן. הוא קיבל את הביזיונות הכי גדולים, קין. זה הכוונה, ואל קין ואל מנחתו. זה שני סירובים, שתי הסתרות פה שהקדוש ברוך הוא עשה לו. מיד מה כתוב? ויפלו פניו. עכשיו, אנחנו יכולים להבין למה נפלו פניו של קין? אנחנו מזדהים עם הדבר הזה? אדם קבל את הביזיונות הכי גדולים בעולם. מה, זה לא טבעי שנפלו פניו? אז זה הדבר הכי טבעי. מה כתוב בפסוק ביד אחרי זה? ויאמר השם אל קין, למה נפלו פניך? אתה שואל למה נפלו פניך? עכשיו ביזית אותו בביזיונות הכי גדולים בעולם. אתה שואל את קין, למה נפלו פניך? ומה אומר לו? ואם תיטיב, סט. וגם לא מובן, מה זה אם תיטיב, סט? מה זה? מעכשיו אתה אומר לי שאני אהיה אדם טוב? ואז אני אתקיים בי משהו שנקרא סט? מה זה ואם תיטיב סט? מה הקדוש ברוך הוא התכוון להגיד בעצם לקין בדבר הזה? למעשה, הדברים שדייקנו עכשיו, זה נקרא את הפסוק, איך זה כתוב? ואל קין ואל מנחתו לא שעה. ואיחר לקין מאוד ויפלו פניו. כן, נכנס לצמצום גדול קין. אז עכשיו אנחנו מבינים. ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? מה עכשיו? נפלת להקפדות, לצמצומים, תסכולים, ולמה אתה, למה הגעת לכל זה? הלא, אם תיטיב, סט. כל הדברים שאמרנו, צריך לדעת, בוודאי, זה שאלות באמת קשות מאוד. למה נפלו פניו? והקדוש ברוך הוא שואל אותו. ודאי שיש בזה עומק בתוך עומק בתוך עומק בדברים האלה. הנקודה שאמרנו, מה קין רצה לעשות? מה קין כיוון במנחה שלו? ברוך אתה, אדוני, מלאכה למשל, כל מי המלאכה. מה קין בעצם, מה הייתה הכוונה של קין, אמרנו? הוא כיוון לתקן את כל הצמצומים וההסתרות שיהיו עד ביאת משיח צדקנו. מה ההסתרה הכי גדולה והצמצום הכי גדול שיהודי יכול לעבור בחיים? שרובן מבזה בן אדם, זה לא נעים. אבל בסדר, אנחנו יכולים להתמודד עם זה, לחשוב על זה. שרוא משהו כללי, או יש לי ניסיונות, יש לי קשיים, זה לא נעים, אבל אפשר להתמודד עם זה. הצמצום הכי גדול זה שהקדוש ברוך הוא מגלה, מרמז לאדם. לא רוצה אותך בכלל, אני לא רוצה אותך. זה לא משנה אם פה בן אדם בעולם הזה יבזה אותך, לא יבזה אותך. הקדוש ברוך הוא לפעמים מעביר ניסיון כזה שהקדוש ברוך הוא אומר לה, כביכול, בדרכים שהקדוש ברוך הוא רומז לנו, אני לא רוצה אותך, אני כבר התייאשתי ממך.
אתה לא מבין שכבר, זהו כבר, כל כך הרבה ניסיתי לעזור לך, ואתה לא שומע, ואני לא מבין בכלל מאיזה שורש נשמה יש לך. עד שהיצרה כבר בזמנים האלה בא לאדם ואומר לאדם, ספק אם אתה יהודי בכלל. מתחיל להיות ספקות על היהדות. כשאדם מקבל כאלה צמצומים, אין ניסיון יותר גדול. צריך לדעת, שבן אדם מבזה אותנו, זה קשה. שהקדוש ברוך הוא מבזה אותנו, זה הקושי הכי גדול. בפרט, באיזה ביזיון, שהקדוש ברוך הוא אומר לבן אדם, התייאשתי ממך. לא רוצה לא אותך, לא רוצה את העבודה שלך, לך זה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אותי אתה כבר כביכול לא מעניין. זה בעצם ההסתרה הכי גדולה שיכולה להיות. אין, רבי צדוק כותב, תקנת השבים, אין צער, ביזיון, הסתרה וצמצום לנשמה היהודית יותר מזה שהקדוש ברוך הוא בעצמו משדר, מרמז לבן אדם, אני לא רוצה אותך. הפירוש פה, עכשיו על פי זה נבין, קין נכנס לתקן את ההסתרות ואת הצמצומים עד ביאת משיח צדקנו. הקדוש ברוך הוא העריך את העבודה הזאת, אמר לו, אתה רוצה לתקן את הכל? אני לא רוצה אותך. זה הביזיון הכי גדול שהיה צריך לתקן, קין. לקבל בנקודה טובה, בעין טובה, באהבה, את זה שזרקו אותו מכל המדרגות, סגרו לו את כל הדלתות, אמרו לו לא רוצים אותך. את זה תבין שמה שהקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא לא רוצה אותך, זה הניסיון שלך. שאתה לא טיפול בדעתך מזה שאני לא רוצה אותך. ועצם הנפילה של קין שנפל בדעתו, שקין נפל בדעתו מזה שהקדוש ברוך הוא זרק אותו כביכול, דחה אותו וביזה אותו, זה עצמו הייתה הנפילה של קין. אתה רוצה לתקן את כל הצמצומים, תקן את הצמצום שלא רוצים אותך. איך אני מתקן את הצמצום שלא רוצים אותי? איך בן אדם יכול לתקן צמצום שמשמיים משדרים לו לא רוצים אותך? איך אני מתקן את זה? פה זה האמונה הכי גבוהה שיש בעולם. שמה היא? מה זה האמונה הכי גבוהה שיש בעולם במצב הזה? אין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא לא רוצה יהודי. אין כזה מציאות. זה רק נראה שהוא לא רוצה אותי. קין היה צריך, אם היה זוכה, היה קין, היה באותו רגע ואומר, בורא עולם, צמצמת אותי בכל הצמצומים. הכל באהבה ושמחה אני מקבל. אני ממשיך לרקוד. אני אמשיך לעבוד אותך יותר ממה שעבדתי אותך עד עכשיו. אני לא נפלתי משום דבר. אם הוא היה עושה את העבודה הזאת, קין היה הרבה יותר גבוה מעבר. כי אתה ביקשת, כיוונת לרדת לכל הצמצומים. הכנסתי אותך לכל הצמצומים. אז תעבוד ותתקן אותם. אבל הקין כל כך נפל בדעתו. הקדוש ברוך הוא רצה לסייע לו. לרמוז לו את הנקודה הזאת. ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? למה הגעת לצמצום? אתה צריך לתקן את כל הצמצומים. למה נפלת לזה? ואז מה הוא אומר לו? הלא אם תיטיב סט. מה זה אם תיטיב סט? לא אם תהיה טוב בעתיד. אם תראה את כל הצמצום הזה בנקודה טובה, תסתכל על כל הצמצום הזה בנקודה טובה, סט זה מלשון תתנסה. הרמב"ן ועוד כותבים, אתה תהיה הרבה יותר גבוה מאבל. אם רק תיקח את כל הביזיון הזה, בעין טובה, ותבין שמה שדחיתי אותך, לא דחיתי אותך. הראיתי לך, כביכול אני דוחה אותך. אין באמת חייה, כי אף פעם הקדוש ברוך הוא לא דוחה אדם יהודי. אין כזה דבר. הוא לא דוחה. אדם יהודי אף פעם לא נדחה מהקדושה. אין מציאות. זה מבריאת העולם. הקדוש ברוך הוא קבע חוק. אלוהי דח ולא נידח. אני לא זורק אף אחד, אני לא דוחה אף אחד. אני מראה לכם כאילו דחיתי אתכם. ואם תבינו את זה, שזה רק כאילו, זה התיקון של קין שקין צריך לעשות. זה, מפה לומדים את היסוד, תיקון הגבורות, זה לא ליפול בדעתנו משום דבר, מכל מה שקורה. גם אם חלילה האדם מרגיש, הקדוש ברוך הוא, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יעזוב את עם ישראל, לא אוהב את עם ישראל, אבל מאחד כמוני הוא כבר התייאש. לא ידח, יש כלל, לא ידח ממנו נידח. אז נכון, היצר הרע בא ואומר לאדם, נכון שיש כלל כזה, אבל תזכור שחז"ל אמרו עוד כלל. מה? שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. אתה יוצא מן הכלל הזה. לא ידח ולא נידח, אתה יוצא מן הכלל. אותך כבר לא סובלים. אם האדם ברגע שמרגיש כאלה דברים, כאלה צמצומים, באותו רגע יגיד לקדוש ברוך הוא, הוא שיקר אותי והוא אמר לי שאתה לא רוצה אותי. אני יודע שאם הוא בא לי עם כאלה שקרים, כנראה שאתה הכי הרבה רוצה אותי. האהבה של בינינו היא כל כך גדולה, ואז לכבוד האהבה הזאת, אני מרוב שמחה רוקד. ובביזיון, אם אדם יזכה לרקוד, זה אם תיטיב סט. זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לקין, בבחינה הזאת. זה נקרא תיקון הגבורות. זה תיקון הגבורות לתקן את אחת הבחינות. יש כמה בחינות בזה, אבל זה אחת הבחינות העמוקות, הפנימיות, זה לתקן את הצמצום. נחזור למה שדיברנו בהתחלה. עכשיו, כל התקופה הזאת, כביכול, הקדוש ברוך הוא עזב אותנו,
ואיך הוא נתן שזה יקרה. אני לא יודע מה חשבונות שמיים. אני יודע שגם החשבונות הן לטובתנו, רק שאנחנו לא יודעים את החשבונות שמיים. אבל כל רגע ורגע, זה האמונה והביטחון. בורא עולם לא יעזוב אותנו בשום מציאות ובשום עניין. נהפוך הוא. וצריך לדעת, זה בשורש, זה הוויכוח שיש היום בין עם ישראל לבין כל האויבים מסביב. הם בטוחים שהקדוש ברוך הוא עזב אותנו. והם הולכים והם בונים את המהלכים שלהם על הבסיס הזה. זה. יש להם שורש רוחני לקליפות האלה. זה, לקליפה יש שורש רוחני. הזכרנו את זה, לא זוכר בדיוק מדי, הזכרנו את הנקודה הזאת. הרי מי הקים את ארגון החמאס? מי שזוכר, מי הקים את ארגון החמאס? השייח יסין, ימח שמו וזכרו, הוא הקים את ארגון החמאס. בהתחלה שהארגון הוקם, הוא לא נתן רשות לחמאס להצטרף לאינטיפאדה. ב-91 הוא אמר להם, לא, אין לנו רשות משמיים, להצטרף לאינטיפאדה. מתי הם הצטרפו? בשנת 97, 1997. הם הצטרפו. והשייח יסין אמר, ולמה? מכיוון שמשמיים התירו לנו ללחם בהם בגלל הפריצות שלהם. ועכשיו הם אומרים בעצמם, עם ישראל, מחלוקות, פריצות, שחיתות, מותר לנו ללחם איתם. אז רגע, מה זה מותר לכם ללחם? הקדוש ברוך הוא כבר לא, הוא כבר לא סבל אותם. הם סוברים ככה. הקדוש ברוך הוא כבר לא סבל את עם ישראל. וזה מה שמניע אותם, הנקודה הזאת זה מניע אותם, כי הם מהקליפה, אז הם כלולים בנקודה הזאת. לכן, כנגד זה, יש לנו עבודה גדולה מאוד. להגיד לקדוש ברוך הוא, אחד לשני, להתחזק, אין כזה דבר. הפוך. כל מה שקורה, זה כל פעם לגלות יותר אהבת השם אלינו. ובוודאי שהכל, וככל שיהיה יותר ניסיון, ככה ההתגלות של הניסים ושל הישועות תהיה יותר גדולה. וזה התיקון למעשה, שקין רצה לתקן בליל סדר הראשון של בריאת העולם, הוא רצה לתקן את זה, ולא הצליח. כי רואים שהוא לא קם מהנפילה הזאת, מהצמצום הזה, עכשיו אנחנו צריכים לקום מהנפילות שלנו ומהביזיונות האלה. זה היה הנקודה של תיקון הגבורות של קין. התיקון של אבל, התיקון של אבל, מה העבודה של אבל? והרי יש לנו כלל, אין דין, אין כזה דבר, עונש או חס ושלום אסון, אם אין לו שורש ומקור. אחרי הכל, אבל נהרג. אבל נהרג, מה הוא עשה? שהוא התחייב מיטה. אם אבל לא היה מתחייב מיטה, הוא לא היה נהרג. אבל התורה לא מגלה לנו בעצם שום רמז מה עשה אבל, מה הנקודה של אבל, מה הוא עשה שהוא התחייב מיטה. וצריך לדעת שהוא ודאי שהתחייב מיטה, כי אחרת אולי היה נהרג אבל. לקדוש ברוך הוא יש הרבה דרכים לתקן את העולם. רבנו ארי כותב שהטעות, האבון, טעות של אבל, זה היה שהוא הציץ בשכינה יותר מהמדרגה שלו, ועל זה הוא התחייב מיטה. עכשיו זה צריך להבין, אנחנו לא מבינים מה הכוונה להציץ בשכינה, מה זה העניין הזה להציץ, וגם מה שרבנו ארי בעצמו והתלמידים מסבירים לנו, בעניין של אורות וכלים, לא הכין כלים, הסתכל למעלה ממדרגתו וכן הלאה, כל הדברים האלה לא מובנים לנו. מה זה אומר הלכה למעשה, הציץ, אבל הציץ למעלה, הציץ בשכינה, ועל זה הוא התחייב מיטה. זה כתוב מפורש, רבנו ארי כותב זה בצורה מפורשת. הכתובה שאנחנו צריכים קצת להבין את זה לעניין שלנו. הייתי, הביצדוק ועוד ספרים, מסבירים פה יסוד מאוד עמוק בדבר הזה, בנקודה הזאת. העניין של הציץ בשכינה זה שהאבל, מכאן שהיה מצד החסדים, ואמרנו שהחסדים זה גילוי, גילוי הערת פני השם. מרוב האור שהוא קיבל, מרוב הדביקות שהוא קיבל בקדוש ברוך הוא עלה למעלה ממדרגתו. זאת אומרת, הוא פעל איזושהי פעולה של דבקות בקדוש ברוך הוא למעלה ממדרגתו. אבל אומר רבי צדוק ועוד, אבל עדיין, מה זה הוליד לו שהוא עלה למעלה ממדרגתו? גאווה. באיזה בחינה של גאווה? זה מדרגות מאוד גבוהות, אז זה דקויות שבדקויות, אבל איזה גאווה הייתה יכולה להיות לאבל? ועל פני מי? על מי הוא התגאה עכשיו? על קין. היה לו התנוצצות של גאווה על קין. ואיך זה בא לידי ביטוי? שאבל לא לימד את קין לאיך להקריב את הקורבנות בצורה נכונה. הוא לא, הוא היה לו מה ללמד את קין, והוא לא הלך ללמד את קין. לכן העניין של ההצצה בשכינה זה דבקות
באור של השם למעלה מהמדרגה, וזה מוליד בעצם את הגאווה, הקפדה, שלא יכולים לסבול את השני. זאת אומרת, כל כעס והקפדה על השני, בהכרח בשורש שלה, זה רצון לדבקות יותר מהמדרגה. כי אם אדם הולך לפי המדרגה שלו, כשאדם הולך לפי המדרגה שלו, אחד הסימנים, זה כתוב, פרי הארץ כותב ועוד, אחד הסימנים זה שהתגלל בו אהבת ישראל. אבל אם אדם הלך מעל המדרגה שלו, התגלל בתוכו הקפדה על עם ישראל. זה אחד הסימנים אם אדם הולך לפי המדרגה הראשונה שלו. וזה התיקון של גילוי הארת פני השם, שמתגלה לאדם אור, מיד כל נשמה יהודית מיד משתוקקת, מיד להתקלל בזה. זה הנועם הכי גדול, זה התענוג הכי גדול. אדם רוצה מיד לעלות למקומות הכי גבוהים, מיד להיות רבי שמעון בר יוחאי במערה, ואחר כך יותר גבוה, לעלות לשמיים כמו מתת, כמו אליהו הנביא, רוצה את המדרגות הכי גבוהות, וזה בסדר, זה בסדר. זה מותר לאדם, אדרבה. אדם, זה היה השורש שלנו. אבל מה יהיה תמיד המבחן של האדם שזה לא יותר מהמדרגה שלו? שלא יהיה לו הקפדה על אף יהודי, ולא רק זה, אלא שישתדל דווקא אז לראות איך הוא יכול לעשות מצוות או מעשים של חסד עם השני. דווקא זה ישמור על העלייה שלו שתהיה במידה הנכונה. וזו הייתה הטעות בדקות, כמובן שזה בדקות מאוד גדולה, זו הייתה הטעות של אבל בבחינה הזאת. לכן אבל בא בגלגול של נוח, וכמובן שתיקן הרבה, אבל עדיין הייתה איזושהי טענה שהוא לא מספיק התפלל. והגלגול השלישי של אבל היה משה רבנו. לכן משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, הוא אמר לו, ערף ממני והשמידם. הוא אמר לו, אם תיסח את הטעם, ואם אין מכני נא מספרך, מה זה מכני נא מספרך? אני באתי לתקן את נוח. והאמחה את כל האדם על פני האדמה במבול, באתי לתקן את הבחינה הזאת, אני לא מבטר בשום פנים ואופן. אם אתה לא סלח לעם ישראל, כי משה השיג, לכן משה השלים את כל התיקונים של אבל, של שט ונוח, לכן אצל משה רבנו התגלה מסירות נפש כל כך גדולה בשביל עם ישראל. כי הוא בא לתקן את מידת החסדים. ואמרנו שמידת החסדים תיקונה לא להתבונן למעלה מהמדרגה, והבחינה השנייה זה מסירות נפש לזולת. אהבת ישראל, ההתקללות. לכן בשעה שהקדוש ברוך הוא התגלה ואמר לו, אנוכי בסנה, אנוכי השם אלוקיך, מה עשה משה רבנו? מה הפעולה הראשונה שעשה משה רבנו בסנה? ויסתר את פניו. מיד שם את ה... ככה, מיד הסתתר. למה? כי הוא ידע, משה רבנו ידע, שאסור לו, שיש לו עבודה וסכנה להסתכל למעלה ממדרגתו. מיד ירד להסתרה, מיד הסתיר את הפנים, לא, שהאור לא יהיה יותר מדי גדול. והבחינה השנייה זה היה מסירות נפש על עם ישראל. ממילא שנדע שהעבודה שלנו, אמרנו, הדור שלנו, אז רבנו ארי כותב, הדור שלנו זה תיקון כל החטאים של כל הדורות, והשורש קין ואבל. וזה טוב ש... לכן יש הרבה תיקון של בן אדם לחברו בדור שלנו. ואחד הדברים זה כמובן עין טובה ולימוד זכות. כמו שהרבה פעמים הזכרנו את זה, לעניין של עין טובה. אחד הבחינות זה שאדם מאוד תרוד בעניינים ארציים ביום יום. אדם הרבה פעמים אומר, אני רוצה להיות בזה, אני רוצה להיות בשמיים, עבודה של בחינת שמיים, רוצה להיות כל הזמן בדבקות, בתורה, בתפילה, במצוות מעשים טובים. אז בסדר, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, אבל יש מצווה הראשונה של התורה, פרו ורבו ומילאו את הארץ. טוב, אני מקיים את המצוות, ומשם אני ימריא למעלה. באמת, זה באמת נכון שעל ידי זה אדם אמורים למעלה. אבל עד שהוא ממריא למעלה, כמה מטלות נותנים לו בעולם הזה. זה פרנסה, שלום בית, חינוך ילדים, זה תיק. תיק שלם שנותנים לאדם. אבל צריך לדעת שבאמת כל התרדות האלה זה הכל לתקן את מידת החסד שהיה חסר אצל מי הבל, זה היה חסר את זה. ובין אדם לחברו, שזה מחוץ לבית, זה גם הבחינה הזאת שפתאום אדם רואה שמסובבים אליו סיבות, שיצטרך להיות תרוד בלעזור לשני. כל מה שמסובבים משמיים, כל אחד לפי שורש ישמתו, לתקן את הנקודה של זה, לתקן את הנקודה של אבל. לכן, כשאדם רואה שמטילים משמיים, מסובבים סיבות שיעזור הרבה לאחרים, שיעשה את זה בשמחה גדולה. בין אם זה בני בית, בין אם זה מחוץ לבית, איך שלא יהיה. למה? כי השורש, זה תיקון השורש של החסדים, שהתבונן קצת במקום מאוד גבוה,
והדור שלנו רואים שכולם רוצים להמריא לשמיים. אדם חוזר בתשובה, אחרי חודש, מה מתחילות להיות הבעיות שלו? זה רק למה הוא לא קם בעלות השחר, למה הוא לא התפלל בנץ, למה הוא לא בדבקות, למה הוא לא רבי שמעון בר יוחאי. יש איזה יהודי, הוא בא מדרך ארוכה, ארוכה מאוד. קצת רחוק, הוא בא מדרך ארוכה. חצי שנה אחרי שהוא חזר בתשובה, יום אחד הוא בא לשיעור. היה, ראיתי אותו מצומצם, אחרי שיעור שאלתי אותו מה קרה. הוא אומר לי, אתה לא יודע איזה, מה קרה לי. אמרתי לו, מה קרה? באמת דאגתי. הוא אומר לי, לא קמתי בנץ היום. אין לי מוחין, אני מרגיש צמצום. אמרתי לו, תגיד, אתה נפלת על הראש? לפני חצי שנה, אתה באמת, אמרתי לו, הקף זכות עליך שאף פעם לא ישנת בנץ. המקומות שהיית זה לא, זה להמשיך את הלילה, לחבר יום ולילה באיזשהו גלקסיה, באיזשהו ספירה עליונה. זה לא רגיל לישון בנץ. אבל אמרתי לו, מזה אתה מצטער, מזה אתה נופל, זה, אתה... אמר לי, לא התפללתי בנץ. אמרתי לו, מה לא התפללתי? לפני חצי שנה אתה אפילו לא יודעת שיש כזה דבר בעולם שנקרא תפילה. זה היה במקום התפילה, איזה חומר שמלא אותך לעולם האצילות. אז הנשמות של הדור הן מאוד כוספות, מאוד רוצות להגיע, ברוך השם, אנחנו אומרים את זה בשמחה, שזה הבעיה שלנו. אבל צריך לדעת שאדרבה, בגלל הכוח המניע, כל קיצומים וכן הלאה, לקבל את זה באהבה. לקבל באהבה את כל הצמצומים האלה. לדעת, זה הבחינה של התיקון. וקין, זה התיקון הפנימי של בן אדם לחברו. אבל זה התיקון הפנימי. קין זה התיקון החיצוני. מה זה התיקון החיצוני? אל תהרוג אותו, אל תרביץ לו. להפסיק לראות אחד בשני. זה כל הכעסים והחיצוניות של בן אדם לחברו, זה הבחינה של תיקון קין. ולכן הוא הרג אותו, קין. אז אמרנו פעם את זה. ראיתי במגלה עמוקות, הוא כותב דבר נפלא מאוד. הוא אומר, כשיש תיקון מגלגולים בין אדם לחברו, אחד התיקונים, במגלה עמוקות, באופן עין ג', הוא כותב את זה, הוא כותב שם דבר נפלא, הוא אומר, שאדם יראה שהשני, שעכשיו הוא רב איתו, חולק עליו, זה, הוא אח שלו. תשיג שהוא אח שלך. למה תשיג שהוא אח שלך? כי השורש של המחלוקת זה המחלוקת של קין ואבל. עכשיו כל הדורות, כל המחלוקות זה להשיג את האחווה. האח זה מלשון אחווה. תשיג שהוא אח שלך. המגלה עמוקות, הוא כותב את זה, חידוש נפלא מאוד, אומר, כתוב בגמרא במסכת סנהדרין, כתוב שהיה מחלוקת בין רבי עקיבא לרבי ישמעאל, בדין ובת איש כהן כי תחל לזנות. אז הם חלקו בארוסה, באיזה מיטה. אז רבי עקיבא פונה לרבי ישמעאל ואומר, ישמעאל אחי, בת הוא בת אני דורש. הכוונה שהוא דרש את, הפסוק מתחיל, הוא בת כהן, את הוו. אז הוא דרש את הוו. אז הוא פנה אליו ואומר לו, ישמעאל אחי, בת הוא בת אני דורש. אז המגלה העמוקות שואל שם השאלה, למה רבי עקיבא פנה לרבי ישמעאל בלשון אחי? היום אנחנו רגילים לזה, אבל התנאים פנו בלשון כזאת, אחי, תשמע, זה לא כך, זה לא מתאים אצל התנאים. אז אומר המגלה עמוקות, שרבי עקיבא השיג שבגלגול הקודם הוא היה שמעון בשבטים, ורבי ישמעאל היה יוסף בשבטים. ושמעון ידוע שהוא היה עיקר האחראי על מכירת יוסף. הוא היה איתו בגבורות. הוא אמר לו, ישמעאל אחי, אמר לו, בגלגול הקודם לא השגתי את האחווה בינינו. בגלגול הזה, עכשיו השגתי את האחווה בינינו, לכן הוא קרא לו אחי. ככה כתוב, זה המגלה העמוקות אומר. אמרנו, הוספנו על זה הגעה, על המגלה העמוקות. על דרך האפשר. אמרנו שעכשיו, רבנו ארי אומר שבדורות האחרונים, בדור האחרון מתקנים הרבה את ניצוצות קין ואבל. כתב את זה המגלה העמוקות. אז אמרנו, יכול להיות שבגלל זה נכנס ללשון שלנו המושג הזה אחי. היום כל העולם משתמשים באחי. אז כל פעם שאדם אומר לשני אחי, לכוון שזה תיקון לניצוצות של קין ואבל. זה הכוונה הפנימית של הדבר הזה. נגיד, לסיום נגיד עוד משהו. המשך התיקון זה כמובן בכל המעשה של נוח. המעשה של נוח זה המשך התיקון, שאנחנו אומרים המשך התיקון בכלליות, לא שלא היה בין זה לבין זה תיקונים. חנוך בן ירד, שהוא מלאך מתת, הוא היה בין אדם הראשון לבין נוח. אבל המעשה של נוח מרמז זה, וכל סיפורו של נוח זה מעשה סיפור תיקון הבריאה. כמו שהרמב"ן כותב בהקדמה,
שכל התורה זה רובדים רובדים, יסוד מאוד גדול, זה בהקדמה של הרמב"ן לתורה. אז הוא אומר שכל התורה זה רובדים רובדים, וכל פעם שלומדים מישור רובד מסוים בתורה, זה אמת לפי אותו רובד. וזה, ורובד אחר יכול לגלות לך בכלל סיפור אחר לגמרי, וזה לא סתירה לרובד הזה, אלא שאיפה שאתה נמצא תלמד את התורה לפי איפה שאתה נמצא, אתה נמצא והכל אמת. לפעמים זה נראה דברים מאוד רחוקים זה מזה, אין לכן נמי רחוקים. אז החוכמה, השגה שלנו עדיין לא מבין את החיבור ואת השלמות. התורה האלוקית, ודאי שאין לנו השגה שלמה בזה. אבל הרמב"ן כותב שכל מישור לימודי שלומדים את זה כפי הדרך האמיתית, כמו שלימדו אותנו הנביאים, חכמי התורה והצדיקים במשך הדורות, אם אדם לומד את זה לפי הכללים האלה, כל רובד הוא אמיתי. איך זה יכול לספר לך כל מיני סיפורים אחרים במהויות אחרות לגמרי? זה החוכמה האלוקית, להכליל בתוך מהלך אחד כל כך הרבה רובדים. זה הרמב"ן כותב את זה בהקדמה לפירוש התורה. אז כל הסיפור של נוער זה ודאי שעוד שלב מאוד מאוד מרכזי בכל תיקון בריאת העולם. כבר העניין של רבנו נרמז שם, וזה מיד כבר בבראשית. אז נוח נולד, זה כתוב על הולדת נוח כבר בראשית. טוב, בסוף זה, סוף פרשת למך ילד את נוח, וכתוב ויקרא את שמו נוח לאמור זה נחמנו ממעשינו מצוות ידינו מן האדמה אשר הראה השם. אז קודם כל התורה כבר מגלה לנו, הוא בא לברר את האדמה, ההררה זה לשון כללה, את הכללה, הוא בא לברר את זה. מה קצת עומק בדבר, האדמה זה סוד הדמיונות, לכן זה לשון מדמה, לשון מדיה, לשון אפליקציות, הכל אפשר לראות את זה בהררה האדמה. זה כל הדמיונות של העולם הזה, זה הכללה. אז התורה מעידה לנו שנוח בא לתקן את זה, לתקן את הבחינה הזאת. עכשיו אם נדייק בפסוק, זה דיוק שמדרש רבה על הפסוק אומר את זה, ויקרא את שמו נוח. למה הוא קורא לו, למה הוא קרא לו נוח? מה הסיבה שלמך קרא לו נוח? לאמור, בגלל זה ינחמנו ממעשינו מצוון ידינו. זאת אומרת, למה קראו לו נוח? כי הוא ינחם אותנו ממעשינו מצוון ידינו. המדרש אומר, מה הקשר בין השם של נוח לבין הסיבה שקוראים לו נוח? הרי התורה אומרת לנו את השם שלו נוח, ולמה קוראים לו נוח? כי ינחם אותנו. מה הקשר? זה מדרש רבה שואל את השאלה הזאת. מה השאלה בעצם של מדרש רבה? בגלל האותיות הדומות לא שמים לב בעצם לכאורה לשאלה הזאת. נוח, מה המשמעות של המילה נוח? אם היינו רוצים לפרש, מה זה נוח? נוחות, מלשון של נוחות, מנוחה, נוחות. ינחמנו, מה זה ינחמנו? נחמה. ומה הקשר בין נחמה לבין נוחות? זה באמת אין קשר בין זה. נוחות, יכול להיות שבן אדם אין לו שום נחמה, אבל נוח לו. יכול להיות שלאדם יש נחמה גדולה ולא נוח לו. זה שני מושגים שונים. לכאורה, שואל המדרש, מדוע התורה כותבת לנו ששמו שהשם של נוח, נוח, כי הוא ינחם אותנו. מה הקשר? אין דבר. אומר מדרש רבה בלשון הזאת, מדרש רבה סוף בראשית, לא היה צריך לקרוא לו נוח, אלא איך היה צריך לקרוא לו? נחמן. היה צריך לקרוא לו נחמן. המדרש אומר את זה. נחמן היה צריך לקרוא לו. ואז המדרש מתרץ. כן, אבל המדרש מתחיל בזה שהשם שלו היה צריך להיות נחמן בכלל. באמת, אם נתבונן בזה, הרי נוח בעצם הוא אבי האנושות. מדוע? כי כל העולם נמחק, ומחה את כל האדם על פני האדמה, נמחק, וכל התולדות של כל העולם, מאיפה זה? מנוח ובניו. אין תולדות אחרות, רק מנוח ובניו. לכן נוח נקרא בחינת אדם הראשון, בחינת שורש הבריאה, וזה שתי האותיות הראשונות של השם של רבנו. נוח זה בשם, הכל התחיל מנוח והכל מסתיים ברבנו. זה הפנימיות של כל המדרש הזה. היה צריך לקרוא שמו נחמן, הכוונה יהיה את הצדיק הזה בעולם ששמו נחמן יהיה, אבל עוד לא הגיע הזמן. אז שתי האותיות הראשונות, זה האותיות ידוע בפנימיות, ידוע שהאותיות מרמזות על הבחינות הרוחניות המושפעות באדם.
נוח התחיל בתיקון העולם, ורבנו מסיים את זה בתיקון העולם. אז מה חסר לנוח? מה היה חסר לנוח? מן. מה זה מן? מה עם נוקבין? זה ההתעוררות של הדור האחרון, שיצעק ויחשוף הרבה לשם, ואז יתגלה הנחמה של כלל הבריאה. עכשיו, נראה עוד נקודה בעניין של הסיפור של נוח. נוח כתוב שכשהוא שראה שהמבול התחיל להישקט, אז הדבר ראשון, מה נוח עשה? הוא שלח את העורב. ולאחר מכן כתוב ושלח את העורב יצא ויצא ושוב עד יבוש את המים על פני האדמה. לאחר מכן הוא שלח את היונה. למעשה נתבונן קצת בפסוקים של הזה, איך זה כתוב? וישלח את העורב ויצא יצא ושוב עד יבוש את המים מעל הארץ. זה שליחות העורב. מיד הפסוק אחרי זה כתוב וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים מעל פני האדמה, ולא מצא היונה מנוח לכף רגלה, והביא אותה אל הטבע, ויחל עוד שבעת ימים, ויוסף שלח את היונה מן הטבע, ותבוא אליו לעת ערב, ועלה זית הרב בפיה. ויחל עוד שבעה ימים, וישלח את היונה, ולא יסרה שוב אליו. עכשיו קצת נתבונן בפסוקים האלה. דבר ראשון, האם את העורב הוא שלח באיזשהו שליחות? נשים לב, על היונה כתוב, וישלח את היונה לראות הקלו המים. התורה מספרת לנו מה היה השליחות של היונה, לראות אם התייבשה הארץ. אבל אצל העורב זה לא כתוב. כתוב וישלח את העורב ויצא יצא ושוב עד יבוש את המים. לא כתוב שהוא שלח אותו לאיזשהו שליחות. האם היה שליחות? אז ובאמת זה מחלוקת גדולה מאוד במפרשים, אם נוח שלח את העורב בשליחות, שלח אותו בשליחות או לא בשליחות, שלח אותו. רש"י אומר שהוא שלח אותו, כן, הוא שלח אותו. מאיפה, זה רש"י, רמב"ן ועוד, מאיפה מדייקים שהוא שלח את העורב בשליחות? מה הדיוק שהוא שלח את העורב בשליחות? שכתוב וישלח אותו. זאת אומרת, לא כתוב ויגרש אותו, כתוב וישלח אותו. מכאן רש"י והרמב"ן מדייקים שגם העורב זה בלשון של שליחות. נקודה אחת, לא כולם מסכימים. יש כאלה שאומרים, כמו שאתה רוצה להגיד, הוא גירש אותו מן הטבע. בדיוק, זה אחת הראיות, נכון? וישלח את אשתו, וכתוב וישלח את אשתו ויגרש את אשתו. מכאן שהלשון וישלח זה גם יכול להיות גם גירוש וגם שליחות. לכן במפרשים יש פה מחלוקת באמת. זה מחלוקת גדולה במפרשים, אם הוא גירש את העורב או... עכשיו, זה שאלה אחת. שאלה שנייה, כמה זמן עבר מאז שהוא שלח את העורב עד שהוא שלח את היונה? אז בין העורב לבין השליחות הראשונה של היונה. אז בוא נסתכל. וישלח את העורב ויצא יצא ושוב. מיד אחרי זה כתוב וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים. נשים לב, התורה לא אומרת לנו כמה ימים יש בין העורב לבין היונה. לא כתוב כמה ימים. לאחר מכן היונה חזרה, לא מצא מנוח, חזרה. ויחל עוד שבעה ימים, הוא חיכה עוד שבעה ימים וישלח את היונה. אז בין השליחות הראשונה של היונה לשליחות השנייה של היונה, כמה זמן עבר? שבועיים. בין השליחות הראשונה של היונה לשליחות השנייה? שבוע. יחל שבעת ימים. זה התורה מגלה לנו. אבל אם התורה רק רצתה להגיד לנו את זה, באמת, אני אקריא את זה שוב פעם, נשים לב. ויחל עוד שבעת ימים אחרים וישלח את היונה. מה? עוד. המילה עוד, למה צריך היה לכתוב את המילה? אלא לגלות לנו. שכמו שבין העורב ליונה הוא חיכה שבעת ימים, גם פה הוא חיכה עוד שבעת ימים. זאת אומרת, יש פה פעמיים שהוא חיכה שבעת ימים. פעם אחת בין העורב ליונה, ופעם אחת בין היונה השליחות הראשונה שלה לשליחות השנייה שלה. זה דיוק של חז"ל, זה לא... חז"ל מדייקים את זה. יוצא ככה, שהיה פה בעצם ארבע פעמים שליחות. פעם ראשונה הייתה עורב, פעם שנייה הייתה יונה לא מצא מנוח לכף רגלה, פעם שלישית ותחזור לעת ערב ועלה זית הרב בפיה, פעם רביעית ולא יספה לשוב עוד היונה. עכשיו השאלה היא כזאת, האם אנחנו יודעים מה התאריכים
של השליחויות האלה. עד עכשיו ראינו את ההבדלים ביניהם. השאלה אם יש לנו איזה מקור, אם יש לנו אפשרות לדעת מה, מתי, איזה תאריך בשנה שהוא שלח את ההורה, באיזה, מתי הוא שלח את היונה, בשליחות ראשונה, בשליחות שנייה. למעשה, זה צריך להיות קשור, השאלה הזאת היא קשורה למעשה למהלך קודם, שכתוב מה היו תאריכים בשנה של המבול. המבול, אנחנו נוהגים להסתכל בדרך כלל על תאריכי השנה לפי שיטת רבי אליעזר במחלוקת בגמרא, המבול התחיל ביוד זין בחשוון. מה התאריך היום? אנחנו יוד, יוד א', עוד איזה, עוד, מה? יוד, יוד, היום יוד. זאת אומרת, רביעי זה יוד? רביזיה. מה? עכשיו התחלנו ביוד. אז אם כך, יוד זין בחשוון זה עוד שישה ימים, יום שלישי הבא. זה התחיל המבול. המבול הסתיים בקו זין בחשוון של שנה אחרי זה. זה לקח שנה ועשרה ימים. למה שנה, למה עשרה ימים הנוספים? בגלל שנת החמה. כי הם היו צריכים להשלים, שיהיה גם לצאת ידי העונש, התיקון היה צריך לצאת ידי שנת החמה. אז וכתוב, ויגברו המים, ויהי המבול 40 יום על הארץ. אז יש לנו כבר, מי"ז בחשוון יש לנו 40 יום. לאחר מכן, כתוב, והמים גברו מאוד על הארץ וכולי, יש פה כמה וכמה, ויגברו המים על הארץ 50 ומעט יום. ולאחר, זה, אז יש לנו 40 יום, יש לנו 150 יום. לאחר מכן יש, כתוב, וישובו המים מעל הארץ הלא ובשוב ויחסרו המים מקצה 50 ומעט יום. בסוף החמישים ומעט יום זה התחילו לחסר המים. ותנח התיבה על הארץ בחודש השביעי 17 יום בהררי הררת, והמים היו הלוך וחסור עד החודש העשירי, באחד לחודש נראו ראשי הערים. יש לנו פה כמה תאריכים, נשים לב, חודש שביעי, האחד לחודש העשירי, 40 יום, 150 יום. אחרי שנראו, באחד לחודש העשירי, נראו ראשי הערים, כתוב, ואי מקץ 40 יום, ויפתח נוח את התובה וישלח את העורב. זאת אומרת, 40 יום אחרי, האחד לחודש העשירי, 40 יום אחרי זה הוא שלח את העורב. למעשה כך, כשאנחנו רוצים להתבונן בתאריכים בשנה, יש בזה כמה וכמה דעות בחז"ל ובראשונים ובמפרשי התורה. הדעה שלמעשה בדרך כלל מתייחסים אליה, הדעה העיקרית, רש"י. זה הדעה של רש"י, רש"י עושה את כל החשבונות האלה, גם זה על פי מדרש רבה. אז יש פה את כל החשבונות, רש"י מדייק כל אחד מהפרטים, מה התאריך שלו ומתי זה, מתי הכוונה. זה קצת צריך להחזיק ראש, צריך ללכת עם לוח שנה, להחזיק קצת ראש, כל החשבון של רש"י. הרמב"ן מביא את רש"י ומביא דעה חולקת על רש"י. דעת זקנים מבעלי התוספות, הם אומרים מהלך אחר, מהלך שלישי, יש, זאת אומרת, יש פה כמה מהלכים. אבל המהלך העיקרי זה המהלך של רש"י. עכשיו לא ניכנס כמובן לכל החשבונות שרש"י עושה, רש"י בעצמו עושה את זה על, על הפרשה. רק המסקנה של רש"י אחרי כל החשבונות שלו, שבתנ"ך התיבה, סליחה, בעשירי, באחד החודש נראו ראשי ערים, מתי זה, מתי, איזה תאריך זה, האחד הראשון לחודש העשירי שנראו ראשי ערים, זה פעם ראשונה אחרי המבול שנראו ראשי ערים. רש"י כותב זה ראש חודש אב, בראש חודש אב נראו ראשי ערים. הבני שכר מקשר את זה שהיורצייט היחידי בתורה שכתוב, יש רק יורצייט אחד שכתוב בתורה, של אף צדיק לא כתוב מה היורצייט הזה. מי, איזה יורצייט היחידי שכתוב? מה? אהרון. מה כתוב? באחד לחודש העשירי, אותו תאריך. ולפי רש"י זה יוצא באמת שזה באותו תאריך שנראו ראשי ערים. זה מעניין, יש, לבני שכר יש פה מהלך שלם, כי נראו זה גימטרי אהרון, זה מקשר בין שתי הדברים האלה. אבל על כל פנים, על כל פנים יוצא שבראש חודש אב נראו ראשי ערים. יוצא, אם נעשה חשבון 40 יום אחרי זה וישלח את העורב, אז מתי זה יוצא 40 יום אחרי זה? מה? י' באלול, 30 ועוד 10, 40 יום ביוד באלול.
ועכשיו אמרנו קודם, י' באלול הוא שלח את העורב. מתי הוא שלח את היונה פעם ראשונה שכתוב ולא מצא מנוח לכף רגלה? מה? י' ז' באלול. בי' ז' באלול כתוב ולא מצא מנוח לכף רגלה. החזיר אותה לעוד שבעה ימים לטבעה, ושלח את העורב, את היונה, ותשב לעת ערב ועלה זית הרב בפיה. לפי זה בעת תאריך, כף ד' באלול. והפעם השלישית שהוא שלח אותה, מה יוצא מכף ד' באלול עוד שבעה ימים? מה? א' בתשרי, הגירוש מגן עדן, כל החטא של אדם הראשון. רואים פה דבר פלאי, ההתאמה בין התאריכים של היונה לבין התאריכים שאמרנו בהתחלה לפי סדר בריאת העולם הם פלאיים ביותר. גם עד כמה זה מותאם זה לזה, נעמוד קצת על הקשר ועל ההתאמה. השבירת הכלים, רבנו ארי אומר, התחיל בי"ז באלול. היונה בי"ז באלול, מה כתוב? לא מצא מנוח לכף רגלה, טוב ובואו. רבנו ארי אומר שזה הארץ הייתה טוב ובואו, זה שבירת הכלים. לא מצא מנוח לכף רגלה כי השבירים, הכלים נשברו. אומר רבנו ארי, בכף ד' באלול זה היה שבת שלפני בריאת העולם. הוא כתב את זה בלשון הזאת, שאומר באותו יום התחיל הקדוש ברוך הוא לתקן את הכתר דעולם האצילות. כתר הבריאה התחיל לתקן בכף ד' באלול. איך זה נרמס פה? ותשב היונה לעת ערב ועלה זית הרב בפיה. הזוהר הקדוש, פרשת שלח לך, לא פרשת נוער, פרשת שלח לך כתוב, על מה מרמז העלה זית בפיה? על הכתר של המשיח. אז העלה זית שהחזיקה זה כבר קשור לעניין של כתר המשיח, זה יוצא בדיוק בכף ד' באלול. נראה עוד הגבלה, הגבלה מאוד, מאוד מעניינת בין הדברים. לפי סדר בריאת העולם, כף ד' באלול, איזה יום בשבוע זה היה? ראשון. מה? שבת. כף ה' באלול זה היום הראשון של בריאת העולם. כף ד' באלול זה לפעמים, זה שבת שלפני תחילת בריאת העולם, נכון? אמרנו את התאריכים של העורב ושל היונה, אבל לא אמרנו מה הימים בשבוע. איזה יום בשבוע יצא י' באלול, י' ז' באלול, כף ד' באלול, איזה ימים בשבוע זה יצא? של היונה. זה אנחנו לא יודעים את זה. אומר היבץ, רבי יעקב עמדין, אומר בספר שנקרא מגדל עוז, הוא אומר פה דבר נפלא מאוד, הוא אומר, כתוב, ותבוא אליו היונה, הוא בפשט אומר, ותבוא אליו היונה לעת ערב הנה על זית הרב בפיה. התורה מציינת אלינו מתי היא חזרה לנוח. מתי היא חזרה לנוח? לעת ערב. הייתה שקיעת החמה, היא חזרה. הסתובבה, הכל עוד לא השקיעה, לא חזרה. זה בשקיעת החמה. אומר היבץ, מה זה משנה לנו לדעת שהיא חזרה בשקיעת החמה? זו השאלה שהיבץ שואל. הוא אומר חידוש נפלא, אומר, וקיים על מה? אז בסדר, אבל איך נדע? אנחנו יודעים שזה בערב. איך תדע איזה יום? בסדר, כן, אין הכי נמי, אתה צודק. אבל השאלה היא פה, מאיפה אנחנו יודעים איזה יום בשבוע זה היה? אומר, היה חידוש מופלא מאוד, הוא אומר, קיבלנו, וכך זה בבריאה, היונים לעולם לא קוטפים מן המחובר ביום שבת. מה באה התורה לציין לנו שחזרה לעת ערב? היה שבת שהוא שלח אותה והיא חיכתה עד שלוש כוכבים. עלה רכפה ליד התיבה, הסתכלה, יש שלוש כוכבים, הלכה וכתבה והביאה לו עלי זית. לא רצה לקטוף את עלי זית בשבת, ככה כותב היבץ. יוצא לפי היבץ חידוש נפלא מאוד, שהיום הזה, שכף ד' באלול שהיונה נשלחה, איזה יום זה יוצא? שבת, כמו בבריאת העולם. גם סדר הימים בשבוע זה יוצא בהתאמה גדולה לבריאת העולם. אז לפי זה, מה זה י' באלול? מה זה העניין של י' באלול? זה עוד לפני סוד שבירת הכלים. אז נגיד את זה ממש בקצרה, ולא שם קצת נרחיב בזה, כי יש פה עוד הרבה הרבה להרחיב בזה, נגיד את זה בקצרה. רבנו ארי כותב שכל סדר שבירת הכלים והאצילות והתיקון, זה הכל נכלל בתוך התורה. זאת אומרת, איך מתקנים את הכלים ואיך מתקנים את כל העולמות, הכל זה על ידי לימוד התורה, קיום המצוות, תפילה ועבודה שהאדם עושה בעל. אומר רבנו ארי הקדוש, אבל יש מעל עולם האצילות, יש שבע מקיפים שנקראים שבע מקיפים של עולם האצילות, ואי אפשר לתקן ולהמשיך, צריך לחבר את השבע מקיפים, צריך לחבר עם עולם האצילות, ואי אפשר לעשות את זה על ידי התורה והמצוות. אין אפשרות איזה.
המקיפים האלה הם מעל התורה, הם יותר גבוהים מהתורה. התיקון של המקיפים האלה מעולם האצילות, איך אם התורה, אם התורה והמצוות לא יכולים לתקן את זה, אז מה כן יכול לתקן את זה? אומר רבנו ארי, והרחבה גדולה של הדבר יש בספר תורה אור של בעל התניא, פרשת וישלח, וישלח יעקב מלאכים, שם הוא מעריך בנקודה הזאת, בפרט הזה. ואומר בעל התניא שהתיקון של השבע מקיפים של עולם האצילות זה רק על ידי תשובה, בושה, שמרחיקים את האדם והוא לא מתייאש, והוא צועק לשם מתוך ההרחקה, רק על ידי זה הוא יכול לתקן את השבע מקיפים של עולם האצילות. זה הבחינה הזאת. לכן, זה הסוד, הוא מביא את זה שם, הסוד זה, עשיו היה צריך לתקן את זה, לכן לכתחילה הוא היה איש שדה יודע ציד, כי כל התפקיד שלו זה היה לצאת החוצה לשדות של הסיטרא אחרא ולצעוק משם לשם, אבל הוא לא עשה את העבודה הזאת. מי החליף אותו? יעקב קנה ממנו את הבכורה, נכון? יעקב קנה ממנו את הבכורה. אבל בתוך עם ישראל יש לו את עיקר העבודה הזאת? דוד המלך. לכן הוא אדמוני והוא אדמוני. ודוד המלך תיקן את זה. העבודה של בחינת דוד זה לתקן את המקיפים של השבע המקיפים של עולם האצילות שיותר גבוהים מהתורה. איך הוא מתקן את זה? אין גירשת אותי היום מלהסתפח בנחלת השם. זה מה שקין רצה לתקן. על ידי שמגרשים את האדם היהודי והוא בתוך ההסתרה והוא לא מתייאש משם, הוא ממשיך את החיבור של השבע המקיפים של וזה הסוד של העורב מיוד באלול על יוד זין באלול. לכן, תשימו לב, הרי לפי כל המהלך הזה זה יוצא שהתיקון של העורב מרמז על התיקון של השבע מקיפים. תראה דבר נפלא. כתוב, וישלח את העורב ויצא יצוב השוב עד יבוש את המים מעל הארץ. רש"י אומר, מה זה הכוונה יצוב השוב? המילים האלה, יצוב השוב, מה הכוונה? רש"י אומר, הולך ומקיף סביבות הטבע. זה המקיפים של עולם האצילות. בתוך הלשון של רש"י נרמז הנקודה הזאת של המקיפים של עולם האצילות. לכן, בעורב עצמו נרמז כל העבודה הזאת, שהשורש שלה זה דוד המלך. יש ספר שנקרא ספר הקרניים. אחד הספרים הכי סתומים שיש בבריאה, הספר הזה. הוא כתב את זה, זה לפענח קודים בשפה הסינית, מן הסתם זה היה יותר קל לפענח ספר הקרניים. הצדיק הראשון שהתחיל לפענח את ספר הקרניים זה היה רבי שמשון מאוסטופל. הוא כותב בהקדמה, הוא אומר, והתפללתי הרבה שאני אזכה לזה, הוא אומר, זה הדברים מאוד מאוד סתומים, הספר הזה. ברגע שהוא פתח את הפירוש כבר נפתח, כבר הפירוש הזה נפתח, בספר הקרניים מתחיל בפסוק, הרוב עבדך לטוב, דע סוד העורב. ולכן כתוב בתורה, עורב בלי וב, והרוב עבדך לטוב, זה גם בלי וב. הספר הקרניים כותב שזה הקשר בין דוד, לרמוז לנו את הקשר בין דוד. גם בזוהר כתוב, העורב דע דוד, זה מרמז על הדוד. מצד שני, אני חושב שם לא סופלי ועוד כותבים, העורב גם מרמז על העניין של הקליפת אדום ועל הנצרות. מביאים את זה. רגע, זה דוד או שזה זה? אז כל הספר זה למעשה המלחמות והבירורים בסודות גדולים מאוד של עבודת דוד ומשיח בן דוד בעולם. זה הספר הקרניים. והדבר הראשון שהוא מקשר את זה, זה לעורב. כי מה עבודת דוד ומשיח בן דוד? מה העבודה שלו? הגירוש מהטבע. זה כל עבודת, כמו שדוד המלך אמר, אין גירשת אותי היום להסתפח מנחת השם, הרוב עבדך לטוב ולא בא לי אשכוני זידים, שלא אלה שהזידים שאתה מגרש אותי תשמור עליי, תהיה ערב לי שלא ישקו אותי, שלא יבלעו את הנשמה שלי. כי כל מי שצריך לעבוד את העבודה הזאת יש לו את הצעקה הזאת. ועל כל פנים, אז כל הבחינה הזאת של העבודה של דוד נרמזת בעניין של העורב, וזה השבע ימים שלפני י' ז' באלול, שזה המקיפים של עולם האצילות, עיקר העבודה הזאת. היונה זה העבודה שבתורה ובמצוות, העבודה להתחזק בגירושים, בצמצומים, בהסתרות, זה כנגד זה, זה העבודה של העורב, שבחינת משיח בן דוד. ועל פי זה גם אפשר ליישב את המחלוקת במפרשים, האם זה היה, הוא גירש אותו מהטבע, הוא שלח אותו מהטבע לאיזושהי שליחות. מדוע?
כי באמת את דוד הוא מגרש מהטבע. הבחינה הזאת היא של הנשמות האלה, מגרשים אותם מהקדושה. אבל למה מגרשים אותם? כדי לעשות שליחות. אבל השליחות נסתרת. למה היא נסתרת? כי השליחות שלהם זה להמשיך את השפע המקיפים של עולם האצילות. זה פעולה רוחנית כל כך גבוהה שכל השליחות היא נסתרת. אז מצד אחד זה נראה כגירוש, כי כל העבודה הזאת זה על ידי שמגרשים. אבל ברגע שאדם זוכה להחזיק מעמד בגירושים, הוא עושה פה את השליחות הכי גבוהה. להמשיך את השפע המקיפים. וזה מיישב את שתי הלשונות שבחז"ל. רק נגיד, זה לסיום, נגיד לסיום. דבר נפלא מאוד, שלמעשה מי שמכתיר את משיח בן דוד, כתוב, כתוב הרבה בספרים הקדושים, זה משיח בן יוסף. כשעבודת משיח בן יוסף זה לימוד התורה וקיום התורה כפשוטו, ועל ידי זה ממשיכים את ההערה, את כל ההערות למשיח בן דוד. זאת אומרת, בן דוד הוא מגורש בחוץ בביזיונות, הוא לא יכול להגיע לעבודתו אלא על ידי תלמידי חכמים וצדיקים שעושים את העבודה של היונה. לכן צריך בסופו של דבר לעשות איזה חיבור בין היונה לבין העורב. וזה החיבור של יוסף ודוד. כתוב בזוהר הקדוש, פרשת שלח לך, יש שם סיפור מופלא. לפני כמה שנים הרב הקריא, יותר נכון, הקריא לאשתי, היה לרמקול, הוא למד איתה את הזוהר הזה, אז הוא למד את הזוהר הזה שאנחנו רוצים להגיד. יפה בזוהר שיש הסיפור הזה. כתוב שם בזוהר, פרשת שלח לך, כתוב שרש מטיפתא נחת לגבי רבי שמעון בר יוחאי. רש מטיפתא דרקיע בגן עדן ירד לרבי שמעון בר יוחאי ואמר לו, הקדוש ברוך הוא שלח אותי לגלות לכם את סודות התורה. ואמר לו, אחד הדברים, הוא גילה לו כמה סודות, ואחד הדברים אמר לו ככה, אמר לו, ועכשיו אני רוצה לגלות לך את סוד היונה שמעולם עוד לא נודע הסוד שלה. לא ידעו בה קדמונים וראשונים, לא ידעו מהסוד הזה. ואז אומר לו, ראש מטיפת, אומר לרבי שמעון בר יוחאי, היונה, לאן היא אפה? כתוב, אפה ולא יספה לשוב עוד. אז הוא אומר, לא, אנחנו לא יודעים לאן היא אפה. ואז הוא מגלה לו, מגלה לרבי שמעון בר יוחאי, אומר לו, היונה אפה לגן עדן. לא יספה לשוב עוד, לא חזר לחזור לעולם הזה, היא אפה לגן עדן. והוא אמר, ויש לה איכל מיוחד שם היא ממתינה, ויש לה תפקיד. יש לה יונה תפקיד. כאשר יתגלה משיח צדקנו, הוא ידרוש לפני כל עם ישראל, ושם הזוהר מאוד מפליג, הוא כותב, הרש מטיפתא אומר להם, מה יהיה? הוא אומר שכל הנשמות ירגישו עונג ונועם שמבריאת העולם עוד לא היה, מהדרשה הזאת. ואז היונה תצא מההיכל שלה, כשהמשיח יישב, הוא שם, יש לו בימה מיוחדת בגן עדן, הוא ידרוש לכל הנשמות, הוא יישב על זה, ואז היונה תצא מההיכל שלה, ותעוף למקום נסתר בגן עדן שמעולם לא נפתח עדיין, ובתוך המקום הזה יש את הכתר של המשיח, והיונה, היונה תבוא והיא תפתח את המקום הזה פעם ראשונה ותוציא במקור שלה את הכתר, תעוף למשיח ותניח את הכתר של המשיח, תניח לו על הראש, ואז יתגלו כאלה סודות וכאלה אורות רוחנים עליונים שמבריאת העולם לא היו. והזוהר אומר, והכתר נרמז בתורה ועלי זית טרף בפיה. שעלי זית טרף בפיה נרמז בעניין של הכתר, בעניין של הכתר של המשיח, וכל העניין הזה, ויוסף מכתיר את דוד. הכל זה נרמז בעניין של היונה והעורב, וכמו שאמרנו שרבנו ארי כותב שבקף ד' באלול התחיל לתקן כתר דולם האצילות, והיונה עפה בקף ד' באלול, ועלי זית שבפיה זה מרמז על כל הבחינות האלה, וזאת שנזגל לזה מהר. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.